כל יום היו באים הכהנים ושמים ערבות בפינות של המזבח, ועם ישראל שעולים לרגל היו באים והיו לוקחים את הערבות ומקיפים את המזבח פעם אחת כל יום. וביום השביעי, יום הושענא רבה, היו מקיפים את המזבח 7 פעמים. זה מצוות ערבה. מצוות ערבה. לנו יש היום לולב, יש לנו ביום הראשון מהתורה, שאר הימים זה רק מדרבנן, לצערנו. להרמב״ם, מי שנמצא בירושלים, אז זה מהתורה כל הימים. לכן אבי מורי עד השנים האחרונות שלו היה מקפיד כל שנה ללכת בחול המועד, חוץ מהשנים שהוא היה גר בתל אביב, זה היה איזה 4-5 שנים, כל שאר השנים תמיד הוא היה נוסע מיד אחרי התפילה בבוקר, עוד שהייתי ילד קטן אני זוכר, הוא היה מתפלל בבורחוב, גומר את התפילה ב9-9:30, נוסע לכותל, ולא נותנים לו להיכנס למכונית, הוא היה הולך ברגל, היה הולך ברגל כדי לנענע בלולה בכותל המערבי, כל יום, בחול המועד. כך נהג גם כן הגאון הרב אלישיב, עד השנה האחרונה שלו, כל יום הוא היה הולך לכותל לנענע בלולה. למה? כי הכותל זה בטוח שזה ירושלים. אז קיים, אליבא דה הרמב״ם, לקיים מצוות עשה מן התורה. כן, בכל אופן, לנו יש היום רק מצוות לולב ביום הראשון דאורייתא, אבל בזמן בית המקדש היו שתי מצוות. מצווה אחת לולב דאורייתא, שהיו בבית המקדש כל הימים, זה היה דאורייתא, וגם כן ערבה. ערבה כל יום, כמו שאמרתי, פעם אחת בבית המקדש, ביום השביעי 7 פעמים מקיפים את המזבח. עכשיו אין לנו את המצווה הזאת של ערבה בבית המקדש, אז אנחנו עושים זכר למקדש. מה אנחנו עושים? ביום הושענא רבה בבוקר אנחנו מקיפים את התיבה, במקום פעם אחת כל יום אנחנו מקיפים פעם אחת זכר למקדש, עכשיו מקיפים 7 פעמים ביום הושענא רבה.